שלום לכולם, במידה ופתחתם את תוכנת הטרקר, זה בדיוק מה שאתם רואים. הדבר הראשון שאנחנו נרצה לעשות זה לשנות את השפה. אנחנו ניגשים אל הסרגל העליון, Edit, יש לנו בחר שפה, ונבחר את השפה שנוח לנו ביותר לעבוד איתה. השלב הבא שנרצה לעשות זה להביא את הסרטון. נוכל לעשות את זה מתוך הסרגל הראשי, נלחץ על הקובץ, נוכל לבחור פתח קובץ או להביא את הסרטונים שאנחנו ניסינו להם ניתוח, אחרונים. אפשר לעשות את זה גם מתוך האייקון. במקרה שלי אני פשוט גוררת את הסרטון אל הלוח הראשי. כשיש לנו את הסרטון נרצה להתאים את המטר במציאות אל המטר בסרטון. כמו שאתם רואים על המשקוף תלו מטר סרגל שאורכו בדיוק מטר. חשוב לי לדייק בקנה המידה, כי למעשה הדיוק של הכיול שלי ישפיע לי על שגיאות המדידה. לכן אני עושה איזשהו זום, איזושהי הגדלה, אני יכולה לעשות את זה דרך זכוכית המגדלת, או שאני פשוט עושה את זה בעזרת העכבר. אני בוחרת כלי שנקרא מוט כיול. אנחנו קיבלנו את הקו הכחול הזה במרכז, ואני פשוט גוררת את הקצוות שלו אל הקצה של המטר בסרטון. המספר הזה 100 יכול לייצג את ה100 שמייצג את המציאות. אנחנו יודעים שמדובר כאן על 100 סנטימטר. אני משתדלת כרגע שיהיה לי כאן שזהו יהיה ניצב, כלומר אני רוצה להגיע ל-90 מעלות. את המספר 100 הזה כרגע יכול לייצג לי 100 מטרים או 100 סנטימטרים. אנחנו יודעים שמדובר ב100 סנטימטרים, אבל אנחנו גם יכולים להגדיר שמדובר במטר אחד. עכשיו אנחנו יודעים שהאורך הזה בסרטון מייצג מטר במציאות. בואו נתבונן רגע בסרטון. אנחנו רואים שהסרטון שלנו מתאר תנועה של כדור, והכדור נע לאורך קו ישר. כדי לנתח תנועה של גוף הנע לאורך קו ישר, נרצה להגדיר ציר. נרצה להגדיר את ראשית הציר ואת כיוון הציר. באופן לוגי הגיוני להגדיר ציר שהכיוון החיובי שלו כלפי מטה, ואת הראשית כדאי להגדיר בתחילת התנועה של הכדור. תוכנת הטרקר יכולה להתמודד גם עם תנועה דו-ממדית ולא רק תנועה לאורך קו ישר. ולכן כשאני בוחרת מערכת צירים, אני מקבלת למעשה שני צירים, גם ציר X וגם ציר Y. במקרה של הסרטון שלנו, אנחנו נרצה לנתח את הניתוח של התנועה לאורך ציר X. שימו לב שבמקרה שלנו אנחנו קיבלנו מערכת צירים קרטזית, כלומר מערכת הצירים ניצבים זה לזה. הקו הקטן הזה, הסגול הניצב על הקו האופקי הזה, מגדיר את ציר X החיובי. כלומר, אם אני עכשיו מסתכלת בכיוון ימין, הכיוון ימין מוגדר ככיוון חיובי בציר X, כאשר ציר שמאל הוא ה-X השלילי שלי. כלפי מעלה מוגדר ציר Y החיובי, וכלפי מטה מוגדר ציר Y השלילי. יש לי אפשרות פשוט לסובב את מערכת הצירים. כמו שאתם רואים, אני כרגע מסובבת את מערכת הצירים. אני מסתכלת על הקו הסגול הקטן, אני רואה שהכיוון שלו הוא כלפי מטה, לכן אנחנו כרגע מגדירים את ציר X החיובי כלפי מטה. אני רוצה שהמערכת שלי תהיה ניצבת, אני יכולה להגדיר כאן מינוס 90. והנה קיבלתי מערכת צירים, כאשר הכיוון החיובי שלי הוא כלפי מטה. ראשית הצירים או ראשית הציר שלי אנחנו יכולים לקבוע אותו איפה שאנחנו רוצים, אנחנו נקבע אותו בתחילת התנועה, נניח במקום הזה. יותר מאוחר נרצה להבין איך בחירת מערכת הצירים משפיעה על ניתוח התוצאות. בשלב הזה אני ארצה להעלים את מערכת הצירים כדי שהיא לא תפריע לי בניתוח, ולכן אני פשוט מורידה את ה-V בריבוע של הנראה, ומערכת הצירים לא מפריעה לי יותר.
בואו נתבונן רגע שוב בסרטון, בואו נסתכל על הכדור, נסתכל על תנועת הכדור, אנחנו רואים שהוא נופל כלפי מטה. שימו לב מה קורה בתנועה שלו. תוך כדי התנועה שלו, הכדור עצמו נהיה מאוד מרוח. חשוב לשים לב שכשאנחנו מצלמים איזשהו אובייקט, שתהיה ניגודיות מאוד גדולה בין הרקע לבין האובייקט, כדי שנוכל לעקוב אחריו. מדוע הכדור כל כך מרוח? בואו רגע נסתכל על נתוני הסרטון. אנחנו רואים שמדובר כאן ב30 תמונות בשנייה. כלומר, בין תמונה לתמונה, משך הזמן הוא 0.033 שניות. אנחנו מקבלים תמונה מאוד מרוחק, מכיוון שבפרק הזמן הזה, מהירות הכדור כנראה גדולה יחסית, ולכן החשיפה בפרק הזמן הזה מקבלת קרניים גם האזור הזה וגם האזור הזה. כמובן שמריחה כזאת יכולה להשפיע לי על דיוק המדידה, ולכן תמיד נרצה לעקוב אחרי נקודה מאוד ברורה שתסמן לי את תנועת הכדור. בואו נתחיל עם סימון העקבות של הכדור. אנחנו ניגש לצור, נקודת מסה. תוכנת טרקר אומרת לי שעכשיו הנקודות, רצף הנקודות שאני אלך לסמן עכשיו, יהיו מסומנים תחת מסה A. שימו לב שמיד נפתח לי גרף של X כתלות ב-T. זהו T0, אוקיי? זהו מיקום X0. כדי שיהיה לי קל יותר לסמן וברור יותר לסמן את הנקודה, אני עושה איזשהו זום קטן. שאני אוכל להסתכל על הכדור טוב יותר. חשוב שאני אוכל לסמן שבקרת המעקב יהיה מסומן. אני כרגע לוחצת על שיפט במקלדת, ואנחנו רואים מיד שהסמן של העכבר שלי מחץ הופך לריבוע קטן. ואני מסמנת נקודה. מיד אני מקבלת את הנקודה גם בגרף ב-T0, המיקום הוא 0. במידה ואנחנו מסומן לנו איזשהו נניח עקבות וזה מפריע לנו, אנחנו יכולים להוריד את זה ללא עקבות. ואני עוברת, אוקיי, שוב לפריים הבא. שימו לב שאני קבעתי שהפריימים שלי יהיו כל 2 ולא כל 1. אוקיי? אז אני אדאג שזה יהיה באמת כל 2. ואני מסמנת את הנקודה. תמיד אני משתדלת לסמן את אותה נקודה מבחינתי ראשונה שקיבלה חשיפה במצלמה. כאן אני חושדת שיכול להיות שהוא כבר פגע ברצפה, ויכול להיות שלא, אנחנו אחר כך בניתוח נבדוק מה קורה. אוקיי, בשלב זה למעשה אני יכולה להקטין את הזום בחזרה, לבקש בעצם שיראה את כל העקבות, אוקיי? זה מספור של הנקודות שלי, אני יכולה להוריד את המספור של הנקודות שלי, ושימו לב, אנחנו כאן רואים כיצד בפרקי הזמן הקבועים, העתיקים הולכים וגדלים. שימו לב על הגרף שקיבלנו X כתלות ב-T. בשלב זה אני אעצור את הסרטון, ונתראה בסרטון הבא.